אז תכף אני ארכיב מזה שאלה מסדרות, אבל להלן שבר, ואני רוצה להפוך אותו לשבר חלקי. לצורכי ההסברים היום אני מוסיף פה עוד שווה. כמובן מיותר לגמרי. העוד שווה אומר שמה אתה רוצה שזה יהיה? זהותית נכון. זהותית נכון. אחד שווה, אני משתמש בשיטה המהירה, 5 ועוד 2 ועוד b, 5 מינוס 3. 5n ועוד 2 ועוד b 5n ועוד 3. פעם אחת אני אציג במקום n את מה שמאפס אותו. מה מאפס אותו? מינוס 2 חמישיות. זה מה שמאפס אותו. אז אני גם פה מציג כמובן מינוס 2 חמישיות. זה הולך הבית. פה כשאני אציג מינוס 2 חמישיות, יהיה לי מינוס 2 מינוס 3 זה מינוס 5. אז 1 שווה למינוס 5b וb שווה ל... מינוס חמישית. הכי חשוב להיות שמח. פה אנחנו מציבים n שווה כמה? 3 חמישיות, כדי שזה יתאפס. ואז אני מציב 3 חמישיות, ואז ה-a1 שלי שווה ל-5a, ואז ה-a שלי שווה ל... כלומר, במקום לכתוב את זה, מה אני יכול לכתוב? חמישית חלקי 5n מינוס 3 פחות חמישית חלקי 5n נוסחת הטור הטלסקופי, ודאי. 1 חלקי b מינוס a, 1 חלקי פחות 1 חלקי b, נוסחת הטור הטלסקופי. b מינוס a זה חמישית, 1 חלקי 5n מינוס 3 פחות 1 חלקי 5n ועוד 2, ואני מקבל חמישית חלקי 5n מינוס 3 פחות חמישית חלקי 5n ועוד, כאן לא העתקתי נכון. עכשיו אני הולך להמציא תרגיל. נתונה סדרה חשבונית A שתיים שבע שתים עשרה שבע עשרה. נתונה סדרה חשבונית B שבע 12, 17, 22. יוצרים סדרה חדשה C שאיברה הכללי CN שווה 1 חלקי AN כפול BN. א', במצר, מה? היה לי עוד הפרש ביניהם בכל דבר? לא, זה מה שיצרתי כרגע. מצא את האיבר הכללי. ב', מצא את האיבר הכללי של סדרת C. מצא את הסכום של סדרת C. אתה צודק, אז אני צריך להגיד לך, האיבר הכללי של סדרת C כתלות ב-N בלבד. אני מסכים לך, אתה צודק, זה הניסוח של תלות. כתלות ב-N בלבד, ומצא את הסכום של סדרת C כתלות ב-N בלבד. כי אחרי מישהו יגיד, הנה הסכום, בוא נכתוב לך 700 איברים, נקודות באמצע, הנה הסכום עכשיו. הנה הסכום עכשיו. הנה הסכום עכשיו. לא, אנחנו נוטים לקרוא לאיבר האחרון איבר כללי, אבל לא חייב. לא חייב. יכול להיות שיש אחריו עוד איברים, יכול להיות שמתחילה אחריו סדרה חדשה. אוקיי, חברים, סדרת A היא סדרה חשבונית, 2 ועוד N מינוס 1 כפול D, מה ה-D שלי? 5. 5N?
ומינוס 3. 5n ומינוס 3. סדרת ה-b שלי היא סדרה חשבונית, 7 ועוד n מינוס 1 כפול 5, שיוצא לנו 5n ועוד 9. במקרה, כמובן, דבר. והנה ה-cn שלי, מהו? הוא 1 חלקי 5n מינוס 3, 5n ועוד 3. למה יהיה שווה הסכום? הסכום יהיה שווה ל-1 חלקי 2 כפול 7 ועוד 1 חלקי 7 כפול 12 ועוד 1 חלקי A1, B1, A2, B2, A3, B3 ועוד 1 חלקי 5N מינוס 3, 5N פלוס. למה הסכום של זה? כתוב, מה כתוב פה? פה כתוב חמישית חלקי הראשון פחות חמישית חלקי השני, כי כל שבר כזה, מי היה מאמין? במקום להגיד ארבע עשרית עליך להגיד חמישית חלקי שתיים פחות חמישית חלקי מה? שבע. מה כוחו של האיבר הכללי? לספר לנו את המרכיבים, לספר לנו את ה-DNA. אלא מה? שהוא לא תמיד יודע לעשות את זה. הוא נעזר בכלים מתמטיים. והכלי המתמטי היה פה, כמובן, שבר חלקי או נוסחת הפרדס. מה פה כתוב? חמישית שביעיות ועוד, זה היה שם 12, נכון? ופחות חמישית חלקי 12. מה פה כתוב חברים? חמישית חלקי 12 פחות חמישית חלקי, ופה מה כתוב? חמישית חלקי 5n מינוס 3 פחות חמישית חלקי 5n ועוד. כבר היינו בסרט הזה, הכל הכל הכל, מה קורה לו? מצטמצם, כמו טלסקופ כזה. מי לא מצטמצם? אז רשום פה חמישית חצי פחות 1 חלקי 5L ועוד 2, מי שרוצה יכול להשאיר ככה. אנחנו לא רוצים 5n ועוד 2, 5n ועוד 2 מינוס 2, 2 ו-2 נופל, 5 ו-5 נופל, n חלקי 5n ועוד 2, 2 ו-2 נופל, 5 ו-5 נופל. יופי, וזה הסכום של הסדרה הזאת. קח את המחשבון שהייתי. תכתוב אלפא x חלקי 5x ועוד 2 ותעשה קלק 1. שביעית. שביעית. קלק 2. שישית. קלק 3. 3 חלקי 17. וקלק 4. 2 חלקי 11. עכשיו תעשה. אתה בטוח דרך אגב שיצא לך שביעית? כן. אני חושב שפה שכחתי משהו, אם אתה רואה שכחתי את השתיים. בוא נתקן את זה. תעשה שוב. תראה, אני מיד רואה שמשהו לא בסדר, נכון? מה אני אמור לקבל? 14. נכון. לא, לא, תתקן, לא קרה שום אסון. תגיד לי עוד פעם, S1. X. הלאה. הלאה? 3 חלקי 34. כן.
עכשיו רגע האמת. לגבי הראשון אני נורא מבסוט, לגבי השני אני לא יודע, קח את המחשבות, תעשה 1 חלקי 14 ועוד 1 חלקי 84. 1 חלקי 12. תוסיף 1 חלקי 12 כפול 17. תוסיף 1 חלקי 12 כפול 17. 3 חלקי 34. כמובן ש... עוד פעם, זה אחד היתרונות שאני רוצה בכלל בסדרות, היכולת שלנו לבדוק כל דבר.